אנחנו עכשיו בזמן של לבוא לבקש סליחה מהשם. אנחנו עכשיו בזמן של תחנונים לקדוש ברוך הוא, אבא תמחל לי. כי אבא, אם אתה לא תמחל לי אבא, אני אשלם על מה שעשיתי מולך אבא. קריאת ים, אל תהיו גיבורים. לצערי, הדור הזה מתעורר רק שמאוחר. אני, רונן הקטן, ישבתי עם איזה בחור. במרכז הארץ, התחננתי אליו. תפסיק למכור סמים. לא, אבל רבנו, זה הפרנסה שלי, אבל אמרתי, תקשיב, צדיק שלי. אין דבר כזה להתפרנס מלהרוס חיים של אנשים. אין מושג כזה. זה מושג אצל אנשים רחוקים, אצל אנשים לא יהודים. תקשיב לי. אל תהרוס את העם של השם. תקשיב לי, אהוב שלי. לא, רבנו, אני אומר לך, זה, אני רפואי. תקשיב, אני יודע שאתה תרחק ממני. אני יודע שאולי לא תבוא צדיק שלי, אבל תקשיב לי, תפסיק למחור סמים, בבקשה ממך. לא, רבנו! תקשיב לי. אם השם יתפוס, שהשם יתפוס אותך, והשם יתפוס אותך, אתה תבכה על היום זה שהתחלת. אתה הורס את הבנים של הקדוש ברוך הוא. טוב, בסדר, זה, אני מה, זה, נעלם לי בני. לא ראיתי אותו 9 חודשים, 8 חודשים. כמו יחל לדעת. יום אחד אני מקבל טלפון מבית סוהר. רבנו. כן, צדיק. אתה יודע שהסכמת לדבר איתי. כן, צדיק. אתה יודע לבת שלך שהעבירה לי אותך. כן, צדיק. תתפלל עליי, רבנו. מה צדיק שלי? מה קרה? אתה זוכר אותי? לא. פלוני, אלמוני, מפלוני, משם, שם. נו, מה קרה? תשפע לך כל מילה שלך בסלע, רבנו. מה אתה, בסלע? כן. מה קרה? וואלה, לא יודע מה, שימים אותי, לא יודע, שימוש עצמי. כמה? כמה עשרות קילוגרמים. שימוש עצמי, צדיק שלי? מה, יש לך גוף, מה, מטחנה של מפעל עשן, מה? שימוש עצמי, אין. רבנו, לא, לא יכול לדבר בטלפון פה, הכל, אתה יודע, האזנות! זה לא אני! זה הוא! בסדר, מה רוצים עליך? זהו, רבנו, 6 שנים! רוצח לא אומרים לו 6 שנים! אל תראה, צדיק, שלא אומר לך שאתה רוצח את העם הזה. כן, רבנו, אבל אתה יודע, רבנו, אל תגיד את זה, אני רוצה את האזנות, ורבנו, יש פה מלשינים! מה, צדיק שלי, מה אתה, מה? מה אתה מוכן לעשות למען שהקדוש ברוך הוא יחוס עליך? באמא שלי, בדודה שלי, תשמע לך ב... במי? במי שאתה רוצה? שמה? חוזר בתשובה! כמה זמן אתה שמה? שבועיים. מה אתה שבועיים? רבנו, באמא, שאלתי, אתה לא מאמין לי? נשמע לך, אני שבועיים רק מתפלל, רק לומד. זה מה שהשם רצה! שרק תשב, רק תלמד! מה אתה? השם רצה אותך בן תורה! הוא רצה שתשב, שתלמד, שתעסיק לעשות רע! לא רצית בטוב, אבל אחר ככה, לא ככה, ככה! אומר הגאון הקדוש רבי יחיאל אייזיק מקומרנה אומר שהאדם לא מבין בדרך טובה כשמסבירים לו בני אדם את טובתו שולח לו הקדוש ברוך הוא מכתו שמשם מעורר אותו לתשובתו אתה לא תבין בטוב ישלח אנשים טובים שליחים נאמנים שיסבירו לך בטוב לא תבין בטוב תרצה להמשיך עם הרע אני אתן לך כזו סתירה שבלי ברירה, תפסיק לעשות רע. פשוט. אבל למה להגיע לזה? הנה, עכשיו תקבל 4, 5, 6 שנים. נו, למה? יכולת ללמוד תורה בבית, בלי בית סוהר. ועוד להיות חופשי ומאושר. עכשיו אתה תלמד תורה, ובית סוהר, עם כרוב אדום, ופלפל גרוס, ומלח לבן. למה? למה קושקושוני? לא חבל, פושפושון קטן. היית צריך למחור עשבים? אתה עכשיו בבוקר, אתה רואה סורגים. למה? לא חרם? אולי...
לא מבין בטוב, אומר השם, אני אעשה לו רע. מה שלחתי לו נאמנים. טבע האדם מבין רק כשנתפס.